הנה, הוא הלך למגירה, שוב. למה? קפץ למגירה. לרצועה, בחוץ, לרצועה. הרצועה שמה. שום מלך יחלה ולא. די! וואי. די! זהו, שומע את המילה הוא מתחרפן. לא עכשיו. מה אני... רגע, אני אמר... יכול לשחק על הרגשות זה משהו. כן, שחקתי ככה עשה לי אתמול. אמרתי חלאס, אני חייב להתקשר אליך, הוא שיגע אותי. כשהם פותחים את הפה, הם מתרגשים. תכף פותח את הפה. עכשיו הוא ילך לפה, ילך לשם. תתן את הפה, הוא פותח. כאילו הוא רוצה לפהק. כן, דבר. צ'וצ'ו כלב טוב, צ'וצ'ו. כן. כן, זה פעם. צ'וצ'ו. הנה, תראה, עכשיו הוא יקפוץ על המגירה. לא עכשיו, נדמה לך. אתה חי בסרט, ממי. אתה ממש חי בסרט. שעות כאלה אנחנו לא יוצאים. וואלה, אני לא צריך לאלף אותם בכלל. לא צריך בכלל לאלף אותם, הם לבד. כן. רגע, מה רציתי? באתי לפה. מה נשמע? חשבתי על משהו. איזה חמוד. קניתי. מה אתה אומר? 5 שקל. ומה עשיתי? אבל שבור, מה זה? שבור, לא? לא, אז זה עמד ככה, אז בגלל שזה שבור, חסר אחד, אז זה עומד ככה. אז מה עשיתי, אילן? לקחתי שעבה, נר שאני לא צריכה, אימסתי אותו, ושמתי אותו פה. ושמתי לו פתיליות. מגניב. מי, אני ואמא שלך מותק, אנחנו, הרעיונות שלנו, היא ודוד, אנחנו מותק יודעים, הכל. איזה קו מחשבה, מגניב, יש לך. אני כמו פמוטים. אני, רשל ודוד, הכל אנחנו יודעים לעשות. מותק, אם אמא שלך הייתה נקייה ובסבבה שלה, מותק הייתה רואה דברים שהייתה תופרת וסורגת, אבל לך על הזמן. כן? אני כשהייתי נשואה לדוד, לפני שהיא נפלה לסם, היא סרגה לי סוודר, מה הסוודר? אבל לך על הזמן. וזה לוקח זמן לסרוג. היא יצאה לה גם לבשל, עוגות. הכל הייתה יודעת. אבל היה לה תעצרים. בסדר, אבל היא ידעה מותק הכל, ידעה לתפור, היה לה רעיונות, הייתה... הייתה מצטערת עם העט, מיני כאלה מרובע. כן. וכבר עצוב, ואיך אתה עושה? כן. איי, כפיים. לא, איך אני מתגעגעת אליה באלוהים. אני עד היום לא בא לי. תקשיב. לא נתפס לה עדיין. לא. אני רוצה להגיד לך שהיא לא מתה סתם. זה הכל. אני הגעתי למסקנה, הבחורה הזאת לא מתה סתם. ברוך השם. לא, המורה שלה הייתה אחראית למה שהיא לוקחת. ברוך השם. לא, רשל הייתה אחראית. סוף. כל הכבוד לך. תקשיב, רשל הייתה לוקחת דברים. אבל היא לא לקחה, שמו לה בפה, מה, את לא ראית? את לא רואה, אני לא מבין כאילו מה. לא שמו לה בפה, זה קרה כנראה...